חזרנו לפרק חדש של Mad Max. רציתי להראות עוד מהמשחק. אני פה כבר אחרי כמה שעות בודדות במשחק. כפי שאתם רואים, הדמות שלי כבר השתנתה. עכשיו זקן חמודי כזה ושיער ארוך יותר. עכשיו אני בדרך להציל איזה מישהו ממנהרה, כי הוא יכול להועיל לנו אחר כך בבסיס שלנו. גם היכולת שלכם בקרבות משתנה. אתם מתחילים... אני חשבתי בהתחלה זה סתם יהיה כזה כמו באטמן, אבל מצד אחד יש פה קצת... אני יודע, דברים מיוחדים שהמשחק מוסיף בעצמו. אתם יכולים לשדרג את הדמות. כמובן הכי חשוב שאתם תעשו לוטינג במשחק. לדעתי זה הדבר הכי חשוב שאני למדתי, ובעצם באמת נכון. צריך פה הרבה לוט, כי אז אתם ככה יכולים להשיג אפגרייז, ובלי אפגרייז יהיה לכם קשה. וגם די המשחק מכריח אתכם. מה, הוא זיהה אותי? בוא נוריד את האור, אולי הוא לא יזהה אותי. הנה אתה. שתיכם. No, this is the best I can do. טוב שאני גם רואה, אבל בסדר. אוקיי, אין לי עכשיו את הזה, נהרס לי הנשק. הלו. אוקיי. עוד לוט, עוד לוט. לוט. 6 hit strike קיבלתי. Eat food. health is full. זה טוב. וואו! What the fuck? שכחתי שיש פה מלכודות. תשמעו, ממש... כשאתם משיגים פה כאילו hit streak, זה כמו סוג של kill streak ב-Call of Duty, רק שאתם מקבלים כאילו... המכות שלכם מתחזקות פי לא יודע מה, פי 10. כל אגרוף שלכם זה... יכול להרוג כמעט. הנה המלכודות, זה כמו מלכודות של דובים. אוקיי. עכשיו הבנתי. וואי, זה הוריד לי כמעט חצי חיים. או שחצי חיים הוריד לי. בוא נשתה קצת מים, מים מעלים לי את החיים. לא צריך עד הסוף. נשמור קצת מים. אין לי מים. בוא נשתה כבר את כל המים. I need water. מה זה מפחיד המנהרה הזאתי? וואו! אומייגאד! הוא קצת יותר קשוח. אאוטסיידר! אוי, יש פה מים, זה טוב. ווק קיר. או! באמת, הוא הרביץ לו, אני חושב. לא נראה לי שאני יכול לעמוד פה. וואי, אני לא מצליח להוריד לו חיים. אני לא מצליח להוריד לו חיים. מאדר פאקר. אולי אני אקח לו את הזה, את הנשק. כן. אוו! נייס. אוו! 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 תראה, אני תפסתי אותו במצב הכי לא נוח, שהוא על הרצפה. ובואו ניקח מפה את כל הסקראפס. אני יודע שאני אזדקק לסקראפס. יש לי הרבה סקראפס, ומים. Water is good. גם אני אשתה קצת. אני מאוד צמא. הוא העלה לי כמעט את כל המימייה. אבל החיים שלי על הפנים. בואו נשתה קצת מים. שיהיה לי לפחות איזה חצי מימייה ככה. נחסוך בדברים האלו. I heard tell this one who knows how to cook powder here. And if I was that one? I'd get you out of here. Are you him or not? Yes. Yes, I am. Seeing as you killed those two who fed me. They call me Blascap. Hail from the bullet farm. הוא יכול בסופו של דבר להביא לשבט שלי. לשבט שלי. למי שמתגורר איתי שם. ידע ב... Oh, Jimmy Bar is required to open certain containers and door. Purchase it in the max menu. Max menu. Yes. Yes. אוקיי. הוא יכול ללמד אותנו בסופו של דבר.
לייצר אבק שריפה מיוחד, ואז זה טוב לנשקים, אז אפשר להשתמש בזה בשאטגן. Get yourself to Jade's lighthouse. They're waiting for you. Righto, I'm going now. זהו? זה היה לשחרר אותו? ומפה אפשר לחזור? Jade has new wasteland missions available. בואו נסתכל קצת במפה. נראה לכם את המפה. מפה בהחלט לא קטנה אם עושים זום. זו מפה מאוד מאוד גדולה. יש לכם פה הרבה דברים לעשות והרבה דברים לגלות. תראו כמה אני לא גיליתי. כל האלו מפסים אני לא גיליתי. יש לו המון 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 שטחים. אני מניח שזה גסטאון. זה בסופו של דבר נראה לי הסוף של המשחק יהיה פה. כי בהתחלה רואים את המקום הזה. נראה לי בפרק הראשון ראו שתצפתנו עליו או שלא. אני לא זוכר. בינתיים אני שמה. כמה שעות אחרי. המכונית שלי קצת השתדרגה. Oh my god. Oh, scraps! טוב. זה optional? אוקיי. תאספו כמה שיותר דברים במשחק. יש פה הרבה לוטינג. ואלו שאוהבים גריינדינג כדי לחרוש כל דבר במשחק. יהיה להם פה הרבה מה לעשות. תראו איזה נוף יפה. איפה המכונית אבל? אם אני במקרה ולא מוצא את המכונית, טוב, אנחנו נצטרך לקפוץ מפה, מקווה שזה לא יזיק לי. תמיד אפשר לקרוא לידידי הטוב. בואו פשוט נעמוד על הכביש ליד המכונית הבוערת. כן, זה תמיד רעיון טוב. חבר'ה, תמיד תעמדו ליד מכונית בוערת בכביש. או, מה זה? זה בן אדם טוב אני? לא התחייב לעשות את זה, אוקיי. ככה אתם יכולים לקרוא לחברכם היקר. ואיך שהוא מגיע. אוקיי, תודה רבה. אתה יכול ללכת אחורה. או שיט, יש מכוניות מאחורינו. לא יודע שהם לא יעשו שום דבר. ואנחנו נחזור למצודה. בואו נחזור לג'יטס. אפשר כמובן לעשות פאסט טראבל. את האמת הוא די נגיש פה הפאסט טראבל. אוקיי, בפאסט טראבל הגענו. הנה הוא, הבחור היקר שלנו שעשינו בשביל את המשימה. יש! Something that we can't mine. Salty peat. Gotta farm that. Grows in pissing on corpses. You gotta find sulfur and peat. No. I bring you the prisoner. You get me ammo. That's the deal. Take these! It's all I got. You need more, you get me more sulfur and peat. Yeah, אני חושב שהפרצוף שלי נפגע. יאללה, וואו, עכשיו רק קלטתי את זה. כן, הוא מדבר תוך כדי שהוא שותה מים. רגע, מה יש לי פה? אין לי פה הרבה. מה יש למעלה? בוא נחקור קצת את הסביבה הזאת. What's up there? What's up there? או, סקראפס, יש פה סקראפס, לא רואים בכל מקום. מה זה פה? אני יכול לבנות פה build workbench capable of fixing max ammo belt. מה אני צריך אבל? Lust for powder. יש פה הרבה דברים. אני יכול פה לשפצר את המקום. הנה פה שולחנות, וזה, ופה ושם. התחלתי להגיע משם, למה הייתי צריך לעשות כל הסיבוב הזה? אוקיי, אין פה כלום. בואו נלך, ראיתי משימה. מה יש לו? ראיתי משימה שאפשר להחזיר את הכלב שלי, נראה לי. Chum's hideout. This toppled over shipwreck is where comeback is set up is sanctum. אבל אין לי שם משימה? מה זה זה? Talk to the wastelander and help out with a specific task. אז מה יקרה אם אני אחזור להיידאוט שלי? Fast travel. Oh my god, טוב, אני צריך לנסוע לשם. ככה.
בלי שום פאסט טראבל. אוקיי, יש לנו מסע ארוך. בוא ננצל את המיטב. תודה רבה על האינפורמציה. קח אותה לתשומת ליבי. בוא ניתן בוסט. אין לנו נסיעה ארוכה. הייתי יכול לפוצץ את זה? בוא נפוצץ את זה. ככה ליתר ביטחון. או שאני לא יכול. Oh my god, אני כמעט הורס את עצמי. לא משנה, נמשיך פעם הבאה. אה, וואו, אה? בעצם אנחנו עכשיו חוזרים לאזור שהיינו בהתחלה. אחרי כמה, חצי שעה, שעה, אתם יוצאים מהאזור שלכם הקטן בהתחלה ו... יוצאים לעולם הגדול. עולם גדול ופראי. כל אחד רוצה להרוג אתכם בו. אוקיי, את זה אני יכול להרוס לפחות. לא עוזר. רוצה לעשות את זה בדרך הזאתי. הופה. עכשיו נמשוך. זהו. או מיי גאד, יש מכולית מאחורינו. זה לא טוב. וואו! וואו! זה היה ממש פעלול. נראה לי שהם רוצים לשדוד אותנו. זה לא יהיה טוב. בואו נעשה להם איזה טריק. נוריד לו את זה גלגל. וואו! Oh my god. בואו נוציא את הבן אדם משם. יס! יס! הבן אדם... דרך אגב, חשרנו אותו. ביי ביי. הנה חזרנו למקום האהוב אלינו. מקווה שלא יהיה שם אף אחד. איפה הכלב שלי? איבדתי את הכלב שלי. Put the dog in the back of the buggy. There you are. Oh, doggy. Good dog. נכון, כלב טוב. Who's a good boy? Here. איפה המים שהוא אמר? שם המים? I'm taking it back to Jeet's fortress. Meet me there. Indeed, indeed, I'll steer her safe. יאללה, בוא נחזיר אותו. ידעתי שאפשר לסמוך על הכלב הזה. אבל בעצם, גם תמיד אני, למה אני לא הלכתי לפה כל הזמן שאני... אנחנו ברחנו מהאזור הזה, אתם לא ראיתם. אני לא צילמתי את זה. בעצם בנדיטס השתלטו על המקום ופיצצו אותו לגמרי. כלומר, היה קאצין מאוד מגניב. ממליץ לכם לשחק במשחק כדי לראות את הקאצין הזה. מצטער שאני לא רציתי להראות אותו. היה קאצין מאוד יפה כזה, שאתם בורחים מהמקום ואז מפוצצים אותו לגמרי. זה סגנון מייקל ביי כזה. היה מאוד נחמד. ועכשיו אנחנו חיים בווייסטלנד. My dog has detected a minefield nearby. Follow the direction he's pointing to find out. וואו, הכלב עוזר לי אז. נראה לי שזה לא כזה חשוב. לא, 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 לא תודה דוגי. הכל בסדר. חמוד הכלב הזה. יש לו ממש מלונה מאחורה. כשאני מסתכל על זה. וואו, המכונית הזאת ממש נוסעת לאט. יחסית. אין לה נייטרו או שום דבר. הנה המצודה. מה זה? מגדל בלי צלף? הלו דוגי, איזה חמוד. דוג אנד בגי. הנה, עשינו לו פה מקום, לשבת. מה קרה לבחורה מאחורה?
Chum Buggy and the dog are unlocked and available to be used to safely locate minefields and landmines out of the wasteland. Okay, הוא סוג של עוזר לי למצוא מוקשים. Wasteland and mission... Wasteland mission complete, למה לא יודע לקרוא? New vehicle added to the collection. We got a powdered cook thanks to you. Okay. He's a killer. בואו נראה מה יש לי לעשות. בואו נעשה עוד משימה. אין לי פה אצלי משהו מיוחד. ניקח את זה. Oh, how he snorts and whined. The hound has caught something on the wind. כמובן אני יכול לקחת מכוניות שאני אוסף. אני אספתי אולי איזה 2-3. לא יותר מדי. אני אוהב את המכונית שלי, את המאגנם אופוס. אותה מן הסתם אני... זה המכונית הראשית שלכם, אותה אתם משדרגים בתפריט. אין סיבה שלא להישאר איתה רוב המשחק, כי לדעתי, לא יודע, היא משתפרת מרגע לרגע. אה? בוא נשבור את זה פעם אחת ולתמיד. Hold fast. Hold fast. Oh my god, לא. לא! Oh my god! Oh my god, הוא התפוצץ? Oh my angel, that was close! Be more careful next time, I beg of you! Oh! Oh, shit! הוצאתי אותו? Oh! We need to rethink our approach! הוא נראה לי שאני צריך לצאת. בוא. או, או, או. בוא. אוו. זה נראה כואב. אין אף אחד בפנים? אין אף אחד באף אחד. אין אף אחד באף אחד, כן. תשובה טובה שלי. קוויפ סנייפר? לא, אני לא צריך קוויפ סנייפר. יאללה, תחזור לרכב. היה לי שום תקן. לא, הוא לא מתקן. תקן עדיין את הרכב, נו. יאללה, כנס! נו! שמע, אני חייב לשבור את הדבר הזה. הם הפריעו לי ברגע האחרון. ואני לא אוהב אותם עכשיו. לא שאני אהבתי אותם קודם. או! המכונית שלי עפה ל... לא יודע לאן. אבל לפחות לאט לאט אני מתאר את המקום. לה לה לה, לה לה לה. בואו נראה מה מחכה לי. שאני מקווה שזה לא סתם איזה משימה מטומטמת. תגידו לי, תאסוף את זה בשביל לקבל את זה. זה משימה טובה, כמו שצריך, פרופר. כמו שהיה לי קודם עם המנהרה. אני צריך לעלות למעלה עם זה? הנה. מי זאתי? אלה שוכבים! מה קרה? Take care of business. We've heard of your doings, walking man. So hear me. Down there is the dredgers. Lord Scrotus lands. Controls the bridges, road, and even a bunker. Good way to ruin that undead scrotum's day would be to rid us all of the tanks there. Bring him down with a lever like. Stop all gas down traffic round here. Watch the containers for other ways in. Okay, היא לא אמרה לי משהו שאני לא יודע. אני חושב. Bring down the suspended tanks and ruin Scrotus day. The camp is connected under the road via bunker and it can be entered from either side of the road. Investigate the containers. אוקיי, אז בעצם... בואו נלך למקום הזה. זה מה שהיא מתכוונת. היא מתצפתת על המקום שמה. נעשה מה שביכולתנו על מנת להרוס את המקום הזה. או לפחות ננסה. אוקיי, ביי ביי. מי שציפה לאחרת לא יקבלה. Perimeter defense eliminated. אוקיי, מעולה. מעולה. אין להם הגנה.
או שיש להם, אבל היא ממש מצומצמת. איפה, איפה הזה? איפה האנשים? מחכה לאנשים פה. יכול לשבור את זה עם הרכב? אוקיי, אפשר עם הרכב, זה גם טוב. Let's go! Yes! Yes! Water! בואו נמלא מים. זה הדבר הראשון שעושים שפורצים לדוס, למבצר. בואו ניקח מים. כן, חכם. איפה הלוחמים? מי אני נלחם? מה מומי? אוקיי, אני משיג פה דברים טובים! אוקיי, הדבר כזה עוד לא היה לי. כנראה בגלל שהשגתי את הקרובר. עוד קולקט סקראפס. שיט. אוקיי. Explosion required. Gonna say ignite. A drop. Okay. Bye bye. יפה. איך אני עובר את זה בדיוק? אוקיי, אין בעיה. War cry alerted. One. קרה שזה הרג אותו? מקווה מאוד. בינתיים הם לא מהווים לי את... או מיי גאד, WWE ממש. אבל הוא עדיין חי. אתה למה זה עזר? טרנספר טנקס. אוקיי, דבר ראשון, אני יכול לקחת את זה. אני יכול להציט את זה. איגנייט. דרופ. ביי ביי. כמה פיצוץ זה הכי יפה לראות. נייס! עוד אחד? קודם כל... יש פה הרבה! אותו אנחנו צריכים להרוג איכשהו. מה יש פה? סכינים. לא עוזר לי הסכינים האלו. כן, שמענו. בוא נפיל אותך. אומייגאד. אומייגאד, זה מסוכן. זה מסוכן! אם אני אפיל אותו, הוא יתפוצץ, ואז כל המיכלים שם. אז צריך למצוא פתרון. אל תדאג, אנחנו עוד נהרוג אותך. כמו שצריך. בואו נעשה... אוקיי, יש לי טריק. נעשה איגנייט ו-throw. לא מקורי כל כך, אבל התוצאה תהיה מעניינת. אמרתי? מי אמר את זה? לא משנה. נזחוק את זה לפה. Very nice. Very nice. אוקיי, יש לנו פה... היה נרדת? מה זה פה? נראה לי שפה עשינו את מה שאנחנו צריכים לעשות. אין לנו פה יותר מדי מה לעשות. בואו נרד למטה. יש שם אינסיגניה. טוב, נו. לא כזה קריטי. זה מה שהיא אמרה אז, שיש בונקרים. שלום לך. מה אתה חושב שאני טיפש? הרגתי את כולם למעלה. ופה יש לנו עוד אחד. איגנייט, תראו, איגנייט. לא כזה בפנים. Very nice. כמה כאלו יש? הרבה, לפי מה שאני רואה. מה זה? תולעים? אומייגאד, אני אוכל תולעים! אני חשבתי זה... מה זה זה? למה זה לא לקח לי אותו? אני אוכל תולעים. אתם מאמינים? תולעים. אני עדיין חושב על זה, תולעים. רגע, לא היה לי לפוצץ שם משהו? בוא נלך לפוצץ שם, אבל איפה זה היה? אין לו כזה חשוב כרגע? מה יש למעלה? נו?
מה אי אפשר לעלות? אז מה אני עשיתי בעצם? עוד סקראפס? פרויקט פארק, זה... אני עדיין לא יצא לי לבנות מזה שום דבר. הנה, עכשיו אולי יצא לי איזה מות. אויל וול, the project park can be used to build oil well project in JIT. אוקיי, אז אני יכול לבנות בעצם כמו משאבה כזה של נפט. וכנראה לבנות איזה... דברים מסוים. לא סתם שמו לי את המיכלי דלק האלו. כן, לא סתם. איגנייט. ותרו. רגע, זאת אומרת, יש לי פה הרבה... וואו. פה לפחות עוד חמש, או חמישה. סליחה על המילה. איך אני אפוצץ חמישה? אני לא יודע איפה הם נמצאים. מה זה היה? עכשיו הבנתי, בגלל שעשיתי את הקרובר, אז מתחבאים לי פה דברים נוספים. סקראפס, סקראפס, סקראפס. זה איזה סוג של בונוס, אין לי מושג מה זה עוזר לי הדבר הזה. אין פה עוד משהו? לא. נתקדם. נמשיך הלאה. אוקיי, אבל איפה אני מוצא פה עוד? מה שבטוח פה אין. הוא מראה לי איפה יש. כאילו לפי ה... אולי אני צריך לעלות על הגשר הזה? כן, ברור שאני צריך לעלות על הגשר הזה, ואיך אני מגיע אליו? אוקיי, עכשיו הבנתי. Hold to break. הבנתי. פה אני צריך לשים לב במשחק הזה, יש כל כך הרבה דברים שצריכים לעשות, אומנם לא צריכים לעשות, אבל הרבה דברים שכאילו נמצאים בשלב שאתם חייבים או לפוצץ או להרוס. רגע, יש שם משהו? סקראפס, אני לא יכול לוותר על סקראפס, אתם יודעים, מכירים אותי, אני לא יכול לוותר על סקראפס. ובצד השני בטח יהיה לנו את מירב הדברים שאנחנו רוצים לפוצץ. יס, אני רואה אותם. אוקיי, אני גם רואה אותם. ביי ביי. באמת בכלל? אוקיי, סקראפס. הם מטפסים אליי, נכון? או שאני... כן! וואו! וואו! קדימה. בוא, תקוף. קדימה. קדימה. זה מת? כזה מהר. אאו! נשמע כאילו שברתי לו את הלסת. בדרך כלל לא נעימה. לא שיש דרך נעימה לשבור לסת, אבל זה לא הדרך הזאתי. הנה, אחד מחכה לי למטה. Good for him. Good for him. טוב. יש לי כל כך הרבה דרכים להרוג אותו. וואו, גם לא יש להרוג אותי עם איזה... אאו, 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 אאו. אז לקחת לו את הנשק. או! או! זה ממש יעזור לי. או, יש לי פיורי קיל, זה טוב. זאת אומרת שאני יכול... אאו! Laying the smack down. נייס. אוקיי. עכשיו אני יודע. את זה אפשר לפוצץ. יכולים להדליק את זה. ומה נשאר לי? יש פה כלים של שאטגן. Very nice. ולפה אנחנו צריכים לפוצץ. נו, קח את המיכל. נראה לי שזה האחרון שלנו.
ביי ביי. עוד אחד! איפה הוא? אה, למעלה, לא? איפה הוא באמת? זה שמה למעלה. או, הל. טוב, נצטרך לעשות את זה בדרך הקשה. או בדרך הקלה. לא יודע מה זה דרך הקלה ומה זה דרך הקשה. פאק, אני לא צריך את זה. תעוף לי מהזה. צריך לעלות למעלה עוד פעם. איך אני עולה? למעלה עוד פעם. זו השאלה. זאתי השאלה. אותה אני שואל. פעמים רבות. לא יכול לפרוץ את זה? נו באמת. איך אני עולה? אה, מפה. למה לא אמרתם? או שלא מפה? אין לי מושג איך אני יוצא. אה! אוקיי. כמובן, כמובן. בוא נה, זה שלב ארוך. זה שלב, כאילו האזור הזה ארוך, ענקי. הנה עוד אינסיגניה. והנה הדבר האחרון. חבר'ה, זה האחרון שלנו. נראה לי, כן. חסר לו שלא. נפוצץ אותו. והשתלטנו על האזור. עכשיו, זה מזכיר קצת את פאר קריי במובן מסוים, שאתם משתלטים על אזורים מסוימים. וזה עושה לכם תמיד את הסיבוב הזה, כמו באסאסינס קריד או פאר קריי, איך שתרצו, כי זה פחות או יותר דומה. רק שזה יותר קשה, אפשר להגיד. אבל גם, זה מאוד דומה, כלומר, אתם לא... אחרי כמה פעמים שתעשו את זה, אתם כבר לא תהיו מופתעים מה אתם תגלו. לפחות אני לא מופתע כבר, כי נראה, היה לי כבר משהו דומה לזה, רק יותר קטן. Get the car over here! אני צועק לו, Get the car over here! Chumbucket, come here! Come here! נו? Chumbucket? Bring the car! מה קרה לו? Chumbucket! הוא לא מביא אותה? מה קרה? מה? חיכה לי פה כל הזמן? חשבתי שהוא יעשה את הרכב, בדרך כלל הוא עושה את זה. אולי פעם זה לא זמן טוב. טוב. יאה... מקווה שנהנתם. היה פרק ארוך, מייגע. סתם לא מייגע, היה כיף. וזהו, אני לא אעלה יותר גיימפליי של מדמקס, אני רוצה עכשיו לעבור את המשחק, זה משחק של גריינדינג, כמו שאמרתי, זה פחות סטורי בייס, זה גם פחות ליניארי, ככה שזה יותר כיף לשחק משחקים ליניאריים איתכם, כי יש איזה סיפור מסוים, ופה זה פשוט סיפור רחב, שמתפרס על, לא יודע, 40-50 שעות, לפי מה שאני שמעתי. אז מקווה שנהנתם מזה, אני מקווה שזה נתן לכם פחות או יותר מושג מה זה מדמקס, עולם פתוח, אפוקליפטי, הרבה גריינדינג. תודה בפרק הבא, יאללה ביי.